מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, להם ממשיכים במאדים, קדים. העלילה פה חצי קלאץ', באמת חצי קלאץ', בינתיים ממש לא וואו, בירח היה הרבה יותר מגניב. זה ראיתי, לא רוצה לראות את זה עוד פעם, מה צריך לעשות עכשיו? לקפוץ לאנשהו, איפה שמתי לב משהו, צריך לקפוץ לאנשהו, לא? בטוח צריך פה לקפוץ לאנשהו. היא באה לפה, חשבה שיש פה אנשים, אבל אין פה שום דבר. היא התבאסה. לא? באתי מהדלת הזאת, איפה? ראיתי שצריך לעלות למשהו למעלה, נראה לי, לא? עלילה פה חצי קלאץ', בעיקרון היא מחפשת את אבא שלה, וזהו, תתפסי, לא? לצאת בחוץ? מה זה? אנחנו בבית. מה זה? הבית שלהם וחצי בית, חצי חללית? כל מיני פלשבקים יש לה, כל מיני דברים כאלה. אבא שלה ואימא שלה רבים. עלילה פה קצת טיפשית, לא יודע. אבא שלה רוצה ללכת לעבוד בחלליות שם למעלה, אשתו לא מרשה לקחת את הילדה, לא מרשה את זה, רבים, מתווכחים, מה? שהתחתנה איתו, היא ידעה שהוא הולך למקומות כאלה, הוא יודע שהוא הולך לזה, אז מה, הם רבים פתאום, מה הקשר? אנחנו הולכים ללכת הביתה, בבקשה. כן, קטי. בעלה צריך או שלעזוב את העבודה בשביל לספק את אשתו שתהיה מבסוטה, או שהיא צריכה לוותר, מה לעשות? סתם בלבלים במוער, זה לא מעניין. אותי בכל אופן זה לא מעניין כי אין היגיון בזה, אתה מבין? שהם התחתנו ביחד, הם שתיהם היו צריכים להבין את זה שהיא יוכל לעזוב והיא יוכל... סתם רבים, סתם מתווכחים, ויכוח על סתם. סתם ויכוח שזה לא מעניין אפילו הוויכוח הזה. אני אכנס פה לארון וזה, היא יושבת כבר שם. בדיוק רציתי להיכנס לשם, תפסה את המקום שלו. יאללה, תשחררו אותי עם הוויכוחים שלכם, אז זהו. איפה הולך על החדר? זה ויכוחים שסתם בלי קשר. ויכוחים סתם בלי קשר. שהם מתחתנים, היא ידעה שהוא הולך לזה, או שהוא צריך לוותר. נבין, שאשתו לא תתעזבן כל פעם, הוא צריך לוותר, לא ללכת למקום הזה, לא לנסוע, לא לעבוד במקום כזה, לעזוב את העבודה. מישהו מהם צריך לוותר, לא סתם לריב ככה בלי קשר. אני לא מבין את הדבר הזה. קלר, בבקשה, קלר, בבקשה. עכשיו היא תריב איתו. נו, זה שטויות, עזב אותי. יאללה, תן ללך. אני לא מאמין לוויכוחים האלה. זה ויכוחים שהם סתם בלי קשר. אנשים נורמליים לא מתווכחים על דברים כאלה. לא רבים על דברים כאלה ולא עושים דברים כאלה. בגלל זה העלילה פה היא קצת פוקה וקצת לא... היא לא מעניינת, אחי. אותי בכל אופן העלילה פה ממש לא מעניינת. נו, תני לצאת. אלה נשארו שם בחללית, לא באו איתה. אלה זה, אלה פה, אלה שם. מתחת לקרח פני. פה פחות מעניין, לא יודע, פחות מעניין פה. גם האזורים פה בסדר, האזורים פה עוד אפשר להבין אותם. אבל פחות מעניין, העלילה פה ממש לא מעניינת ו... לא יודע, זה אין הרגשה כזאת שאתה רוצה להמשיך לשחק. במאדים היה הרגשה שאתה רוצה להמשיך לשחק וזה מעניין ואתה רוצה לראות מה יהיה הלאה. פה אין את זה.
פה אין את הדבר הזה בכלל. מאיפה באתי? מפה באתי? כל מיני צלילות, כל מיני פלשבקים, כל מיני חרטות, כל מיני ויכוחים, שזה לא מעניין בכלל הויכוחים האלה. לא יודע, משחק לא משהו. לא משהו. משחק לא משהו, בגלל זה יוצא סדרה פעם ב, כי אין לי חשק שרק במשחק הזה, הוא לא מעניין אחי, תמי, לא מעניין, בערך היה מעניין, בערך היה מעניין, פה פחות מעניין, פחות מעניין. סתם לוקיישן עם תורה שאתה רץ מפה לשם, מפה לשם, מה? הוסיפו פה כן את הטיפוסים שאתה צריך לטפס פה על החרטות האלה. דיבורים, סתם דיבורים, למה באת למשימה הזאת כל כך, למה זה, למה זה? מה זה מעניין אותך, למה באתי? באתי. היא חופרת, שרה הזאת, חופרת בלי קשר. הוסיפו פה, מה ש... הוסיפו פה, כן, זה זה. זהו. כל הטיפוסים האלה ש... חורשים עליהם. מה? מה אני אמור לעשות? לקפוץ ו... אני לחצתי על X. לחצתי על X, קפיצה כאילו. לא היה שום קפיצה ושום נעליים. X פלוס L1, מה אני אמור להביא מזה? סתובבי לשם, מה? נבין מה היא רוצה, אני אשפל לך. מה זה L? אוי, אלה משמר המשחקים האלה. מה זה L? מה זה אל? אל, מה זה אל? מה זה עוד אל פה בשלט? אל, אין לי אל, יש לי אל אחד ואל שתיים. מה זה אל בשלט? מה זה אל בשלט? מה? מה זה אל? מה זה אל בשלט? אל פלוס? מה זה אל פלוס? הנה, סתובבי, קפצי לשם, זאתי. אני לא מבין מה הוא רוצה ממני, באמת, אני לא מבין מה הוא רוצה ממני. איך אני אמור לקפוץ לשם? אתה מבין למה אני לא משחק במשחקים האלה? כי זה משחק שהוא טיפשי לגמרי. מה זה L? אין לי עוד כזאת בשלט. אין, L, L. L, R2, R1, L2, L1. זהו, זה מה יש. אין L. ומה הקשר שאני עושה לקפיצה והיא לא קופצת? איך אני אמור לקפוץ אחורה? ברגע שהמשחק מתחיל להיות טיפשי, אין לי חשק לשחק במשחק הזה פשוט. הוא טיפשי. הנה, זה כמו זה למשל. משחק טיפשי. אין לי חשק לשחק בו. אני יכול להתקע פה עכשיו שעות, כי אני לא מבין מה רוצה ממני. אני לא יודע איך לקפוץ לשם. בקיצור, אני אנסה עכשיו, אני לא יודע מה זה כפתור אל עוד פעם, אני אומר לך, אני אנסה איכשהו לקפוץ, אבל עוד פעם, אני בטוח לא אצליח לקפוץ. אני לא יודע איך לקפוץ. היא קופצת, כשאני משחרר, היא קופצת בקפיצה... עזוב, בקיצור, אני לא יודע איך היא קופצת, אני לא יודע. אני אשבע לך באלוהים, אני לא יודע איך לקפוץ. לא יודע, לא יודע. המשחק לא מסביר את עצמו. אל ניקח כפתור כזה אל. היא לא מסתכלת, כשאני לוחץ על X, היא לא קופצת בכלל. אני לא יודע מה הוא רוצה ממני, באמת. אני לא יודע. תחשוב, הנה, אני בזווית כזאת, אני קופץ והיא לא מסתובבת. פה היא מסתובבת, שם היא לא מסתובבת, אני לא מבין מה הוא רוצה. הנה, אני בא פה, נו, הגעתי לכאן, נגיד הגעתי למעלה. עכשיו אני רוצה לקפוץ לצד השני, איך אני קופץ? לא יודע. איך קופצים לצד השני? ככה, כוס אימא שלהם. אוי, איזה משחק מטומטם, זה נשבע לך, זה כזה משחק דפוק. פשוט לוחצים על X ואחורה. אין דבר כזה L פה, אין דבר כזה L, מה זה L? אין דבר כזה L, אין דבר כזה L, אין, מפתחים, אין. כזה L, אין. אין דבר כזה L בשלט, אין. עכשיו כאילו...
יאללה, שהמשחק הזה ייגמר, ואני משחק בכוח, אני אשבע לך, אני משחק בכוח, משחק הזה. משחק בכוח. לא, אל תקפצי, נו, די כבר, די כבר, תעלי, אבל אני עושה לך את כל הפעולות האלה, את לא מקשיבה למה שאני עושה, לא מקשיבה, הנה, תתפסי, תתפסי כבר. סיוט. גם הכדור הזה מאפן, הוא מפריע. עוד פעם הקפיצה המעזבת הזאת, או אם אני נופל פה, נשבע לך, אני מחבא את המשחק. אני אומר לך מעכשיו. אם אני נופל פה עכשיו, אני מחבא את המשחק. אני לא רוצה לטפס את זאת. אין לי כוח. אם אני נופל פה, זהו, זה גמר. זהו, בשבוע הבא אולי. טוב מאוד. סיוט פשוט, המשחק הזה פשוט סיוט. למה באת לפה? באת לפה סתם בשביל לראות חווה של כל מיני פרחים? ותפק, הפרח גדל שם, תלשת אותו סתם ככה. למה באת לפה? כאילו חשבת שיש אנשים. עשר אנשים יש פה בשום, באמצע שום מקום. אני לא מבין מה הם מחפשים פה בכלל. I've made it back inside. Where do you want me to go? הם מזמן הם כבר צריכים להתחפף עם פה. מזמן הם כבר צריכים להתחפף עם פה. מה הם מחפשים פה? כל מיני סתם שטויות. עשרים ואחת דקות. אני אומר לך, בזבזתי איזה עשר דקות על הקפיצה המאפנה הזאת, שהמשחק לא מסביר לך איך לעשות את זה נכון. נו, מה מצאתם פה? בן אדם מת. Maybe we arrived too late. Maybe we didn't. We have no idea what's behind this door. No. One way to find out. Is everything all right, Sarah? מה אכפת לך אם הכל בסדר איתה או לא? איך פותחים את הדלת הזאת? אה, פתחו אותה? נו, ומה יש פה? זוז, תן לעבור. You okay? Yeah. אני לא נותנים לעבור. It's been years, I'm fine. But we should turn back. It's clearly not safe. We need to find out what happened, Imzadi. But we're easy targets now without... Let's look around and see what we can find. Be careful, everyone. נתקעתי, אחים, לא נותנים לעבור. מה, יש פה דרונים שתוקפים עכשיו? סגור. רוב הזוגים זה דרונים שתוקפים עכשיו את האנשים. מסתכל איתך, נו, מה, אני לא יכול לעשות פה כלום. למצוא שלוש רמזים. איזה רמזים? מה? מתן ישב רמז? Better write that down. Anything you can... Sorry, I didn't mean to. Anything useful on there? Its protocols are all messed up. Seems a kill switch turned it off, and likely the others too. But there's more code here. Something was altered before the kill switch was thrown. Hard to tell without doing a deep dive on the diagnostics. No, הנה גופה. No, מה? הוא לא נותן לי לחוץ.
מה הוא רוצה? הוא רוצה שנמצא שלוש, זה, כל מיני שלוש דברים, אופציות, כאילו... זה. הוא לא נותן לי ללחוץ, אבל מה? מה, צריך לפי הסדר ללכת? הנה, הוא לא נותן לי, הוא לא נותן לי, הנה, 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 גופה, יש פה גופה, הוא לא נותן לי ללחוץ עליה. מה עוד? אתה מבין למה המשחק פעם בשבוע יוצא? אתה מבין למה סרטון פעם בשבוע יוצא של המשחק הזה? כי הוא דבילי לגמרי. הוא דבילי לגמרי, הוא משעמם רצח. הוא משעמם רצח. משעמם אותי רצח. סתם אני מסתובב כמו זה דבע. משעמם אותי רצח. נו, מה ללחוץ? על מה ללחוץ? על מה? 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 מה ללחוץ? Look at this. לא מעניין אותי, תעזוב אותי כבר. צריך לפי הסדר ללחוץ, למה צריך לפי הסדר ללחוץ? מה זה משנה אם אני הולך ככה או כך? ויהיה עכשיו את זה. One attacked her on the moon. It's the reason she got stuck there. During the blackout, she went to investigate the cause and one knocked her out. That all led up to what happened with your dad and you know the rest. Right. You see what some of them are holding, Ayla? משחק גרוע. These people barricade the entrance. Why would they block their own escape? Unless they weren't trying to escape. מה עכשיו? יאללה, שרה, תתעוררי כבר, רדומה הזאת. מה? מה, אני צריך לצאת איכשהו, להגיע לשם איכשהו, מה? מה הוא רוצה? עם הרובוט איכשהו להיכנס? צריך להיות למעלה איכשהו, לא? מפה? אי אפשר לקפוץ? עכשיו פתאום הדלת נפתחת, נו איזה שטויות. מה זה הרובוט? מה זה? משחק גרוע באמת, ממש גרוע. משעמם רצח. הנה כל הגופות, בבקשה. אתה מבין? לקראת הסוף הוא מתחיל להיות כאילו מסקרן, לקראת הסוף. הם הכניסו את זה לקראת סוף המשחק. זה צריך להכניס לתחילת המשחק שיסקרן את הבן אדם. Cyanosis. They suffocated. Everyone? Yeah. Both homeward and outward.
We have to leave. בימא שלך. Sarah, there's no one left. We don't know that. I mean, look what they did to each other. Sarah, please calm down. No. I mean, if there are any survivors, we have nothing to or defend ourselves. We have to go back. Ayla detects holograms? זיוני מוח. Yeah? Doesn't Alex do that too? אני מעביר את זה, אני כוח לראות את זה. No? And I've been trying to break the Lunar Council encryption key for years. יצור חפירות האלה, אין לי כוח לזה באמת. זה גם עכשיו, זה מעצבן. חייב לראות את זה בכלל. זה בכלל טיפשי. בשביל לראות את הסרטון אתה צריך להתאמץ לעשות את זה. מה נסגר? שלוש? מציק לי, נשבע לך המשחק הזה, לא, עזוב אותי. עזוב אותי המשחק הזה, באמת. אין לי כבר כוח אליו, נשבע לך. אני לא רוצה לראות את זה, אני יכול לדלג מעל זה? לא רוצה לראות את זה, לא רוצה, לא בא לי לראות. אין לי כוח למשחק הזה, נשבע לך, לא רוצה לצחק בו יותר. עזוב אותך. הוא משעמם, הוא דפוק, אחי, הוא דפוק. בשביל לראות סרטון להמשיך הלאה, אני צריך לפתור את החידה המפגרת הזאת. לא רוצה, אין לי כוח לזה. בן זה? You are all delusional if you think Mars will ever... עזב אותי ממך. עזב אותי ממך. מה קרה? תפסו אותו? משחק ממש משעמם. ממש גרוע, גרוע. הוא מעצבן מאוד. הוא ממש מעצבן. ממש מעצבן. הוא ממש מעצבן, ממש גרוע. רוח, רפאים. Let's find a way in. אתה יודע, אין לי כוח לזה, ג'מאל, באמת, עזוב. משחק ממש גרוע, הירח היה הרבה יותר מגניב. הירח היה הרבה יותר מגניב. הרבה יותר מעניין והרבה... אף פעם לא התעזבנתי שם. פה זה משעמם רצח. מגעיל רצח, הוא משעמם רצח. הוא מעצבן, משעמם, מה שאתה לא רוצה. משחק גרוע. בהתחלה עוד היה נחמד שהוא נפל, נפלו בזה, אבל פתאום אחר כך... כל מיני פלשבקים רבים פה, פתאום אתה מופיע שם, מה הקשר? זה לא קשור למשחק, מה הקשר? זה מכער את המשחק, אני חושב, לא יודע. Should jot that down. מה? צי מפה, עכשיו לקרוא אס-אמסים גם, מי זה מעניין? לא צריך להיכנס לפה, צריך להיכנס לשם, צריך להיכנס לפה.
אבל אין לי כוח, באמת, אין לי כוח לפתור את כל זה עכשיו. אין לי כוח לפתור את זה, נשבע לך, אין לי כוח לפתור. אני יודע שזה יקרה את הסוף, אבל מבחינתי אין לי כוח. אין לי כוח למשחק הזה, באמת. אני משחק ממש בכוח, אין לי חשק למשחק הזה. אין לי חשק. שאין לך חשק למשחק, מה עושים? עדיף לא לשחק בו, כי תראה, הוא מגעיל, הוא מגעיל. לא יודע, הוא לא יפה. הוא לא יפה, הוא משעמם. הוא לא יפה והוא משעמם רצח. זהו, בקיצור, עזוב אותי מהמשחק הזה. נתראה במשחקים הבאים, מבחינתי, זה סוף, זה הסוף של המשחק הזה. אני לא רוצה לשחק בו יותר, הוא משעמם אותי רצח. הוא משעמם אותי רצח, אני פשוט בא לפה וקופץ ככה, אני לא יכול, חבל. חבל שאי אפשר לקפוץ, הייתי קופץ ומתאבד. הייתי קופץ ומתאבד, זה הכי טוב, תאמין לי. הכי טוב, תשווה, עזוב אותך. הכי טוב, כי הם טבעים פה, לא רוצים לברוח, כל מיני משימות פגרות כאלה, תלך לפה, תלך לשם, עזוב אותך. יכול לקפוץ? או, מצוין, קטלני, הנה. ניצלתי. זהו, בקיצור, במשחק הזה. נתראה במשחקים הבאים, אם יצא עוד איזה משחק המשך לזה, אין מצב שאני משחק בו, אין מצב בחיים שאני משחק במשחק הזה. זהו אחי, עזוב אותי מהמשחק הזה, הוא מאפן רצח, ממש מאפן. הוא היה מאפן ופה באזור הזה הוא הוכיח לי שהוא ממש מאפן רצח. נתראה במשחקים הבאים ויאללה ביי.